ברוך מרזל, ממקימי עוצמה יהודית, מהוותיקים. אכן כואב המקרה, אני... בהחלט. גם חיילים בכלל, זה הנושא שאני מאוד קרוב אליו, אבל טנקיסטים, בתור טנקיסט לשעבר. התחלתי להחמיא לך, מוותיקי ההתיישבות ביהודה ושומרון, חלק ממקימיה, יצא לנו גם יחד קצת להסתובב פה ושם ביהודה, בוודיות מאור. להפר את החוק והסדר. טיפה הפרות חוק, טיפה הפרות סדר, היו ימים. לא מה שהציבור חושב, אבל בסדר. תשמע, מה אתה אומר על אבי איתמר בן גביר? אתם בקשר? איתמר בן גביר זה כמו ילד שלי. ילד שלי ממש במובן המלא של העניין. גדלתי, עזרתי לו בכל תחומי החיים, ואני לא אפרט כל הבעיות הקשות שהיו לו. עזרתי לו, השתדלתי לחלץ אותו. דאגתי לפרלסתו ולהרבה הרבה הרבה דברים, ולכן אני אוהב את האיש הזה, אני אוהב אותו באופן אישי, ואמשיך לאהוב אותו כנראה. לא, בדרך כלל בכלל פתיחות יש אבל. כן, אני גם כל יום מתפלל בשבילו במערת המכפלה עם התלמוד תורה שלי. אני אמשיך להתפלל שיצליח. אני רוצה את טובתו. אני לא, באמת לא נגדו. אבל... אבל... גם אם הילד שלך הולך לכיוון לא נכון, אתה צריך לאהוב אותו. אבל אתה לא צריך ללכת איתו לאותו כיוון. אני נשאר במקום שהייתי 50 שנה עם האידיאולוגיה הצרופה של מורינו ורבינו הדגול, הרב כהנא זכר צדיק וקדוש יברכה השם יקום דמו. אנחנו הולכים בדרך הזאת, היא עלייה, הייתה בדרך כלל עלייה קשה מאוד, וקל היה מאוד, לכל אורך הדרך היו פיתויים לקפוץ על כל מיני עגלות דוהרות, גם עכשיו יש עגלה דוהרת בזכות עבודה קשה שנעשתה במשך השנים, אבל גם בזכות הכישרון הגדול של איתמר. יש אנשים באמת מאמינים שהוא עושה פה תרגיל, הוא כזה גאון, שאומרים, האיש הזה עושה עוד תרגיל עם מרזל וזה. אבל מבחינתך זה לא תרגיל. אין פה שום תרגיל, לצערי הרב, לצערי דרכינו נפרדות, ואני ממשיך, הוא אמר שהוא השתנה, אני נשאר באותו מקום, ולכן אנחנו לא משתנים. אתה לא השתנית. אנחנו לא משתנים. אתם לפני חודש הוצאתם לו מכתב. אני ודוקטור מיכאל בן-ארי הוצאנו לו מכתב. מה כתבתם לו במכתב? במכתב נאמר שאנחנו לא מוכנים להמשיך, שדברים אידיאולוגיים לא מתבררים בפורומים שעוצמה יהודית הקימה מהיום הראשון, כפי שהיה אצל הרב כהנא, היה פורומים שדנו בהם, אצל מיכאל בן-ארי, אצלי, כל אחד מאיתנו שהנהגנו אף פעם, אני לא סובך על עצמי, למה שאני אסמוך על מישהו אחר? צריך שהרבה אנשים יחשבו על נושאים אידיאולוגיים כבדים. ומה קורה אצל איתמר? כל ההחלטות מתקבלות לבד? מהיום שהוא נבחר, המזכירות, ההנהלה, בוטלו, בחר לעצמו כמה יסמנים שהוא מושיב אותם והם דנים בדברים, אבל עם כל הכבוד, אני מדמה את זה למסעדה, איתמר הוא הטבח, הוא מבשל, אני לא יכול לתת כשרות למסעדה שאני לא משגיח עליה. אני לא יכול להגיד לחבר'ה, תצביעו לאיתמר, כי איתמר הוא זה. אבל ברוך, ירדנו מהעניין של המשחק, זה לא משחק, ואחרי זה דיברנו פרוצדורה. זה לא רק פרוצדורה ומשחק, יש פה גם קרע מהותי. נדמה לי שבבחירות הקודמות אתם גם דרשתם ממנו שיתחייב שהוא לא יסכים להליכה עם רע"מ. אני בהחלט הלכנו, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, כי עוד פעם לא רוצה לזרוק בוץ. אבל יש פה הבדלים אידיאולוגיים שהולכים ומתרחבים, ואני מזכיר לך. לא, אני לא רוצה לזרוק בוץ, רגע, רגע, רגע. אני רוצה להסביר. אני רוצה להבין במהות, כי הציבור לא מכיר את עוצמה יהודית. אנשים גם לא מכירים את הזכויות הרבות שלך, ואני מכיר אותך ואני מכיר בהם. אגב, שלכם, שעשיתם הרבה דברים טובים למען עם ישראל, המון. כשאתה מדבר על מהות, אני לא מנסה גם ללכלך על איתמר. אני מחבב אותו ואני מכבד אותו, ואני גם חושב שהוא מוכשר וכו' וכו'. מה זה מהות שכבר איתמר לא מוכן לגרש ערבים, ואתם עדיין רוצים לגרש את הערבים? תראה, קודם כל... מה זה מהות? קודם כל... דבר איתי על הערכים. גם הרב קהל היה מדבר בצורה כוללנית, כי עוד לא היה חוק הגזענות,
אף אחד לא נגד הערבים בגלל שהם ערבים, הם אויבים, אבל השאלה, מה בסדר היום? עזוב ערבים, ערבים זה נושא ארוך. עזבתי את הערבים. היה מצד הגאווה. במשך שנים, איתמר היה יחד איתנו, מוביל את ההתנגדות למצד הגאווה, מצד הבהמות, כל הדברים האלה. היום, השנה, הוא לא הגיע, היה לו תירוץ. הוא אומר לי, ברוך, אני פחד שיבוא עם איזה שלט פרובוקטיבי. אמרתי לו, אתה צודק? תעמוד אתה עם שלט במקום אחר. תעשה הפגנת יחיד עם השלט שאתה חושב. אבל לא יכול להיות, אנחנו נגד מצעדי גאווה בירושלים. אנחנו לא נכנסים לחדרי שינה של אנשים, אבל מצעדי גאווה בירושלים זו התרסה נגד עם ישראל, זה פגיעה בירושלים, בקדושת ירושלים. הבחור נעלם. זאת אומרת, זה, אני מביא דוגמה, יש עוד כאלה דוגמאות, וכל זה קורה הרבה לפני שאני חשבתי. אני מאוד חששתי ואמרתי לו כל הזמן, אתה רוצה להיות שר, רוצה להתקדם, להיות שר בכיר ושר זה. ביום שאני נכנס לקואליציה ונהיה שר, אני מתחיל לפחד. אבל זה קרה עוד לפני כן. מה יהיה מחר אם שיכניס אותו לממשלה, להיות שר, להיות חבר קואליציה? אז אני חושש מאוד, ולכן אנחנו לא יכולים לתת כשרות. אני אישית, ואני לא אומר לאחרים מה לעשות, אני אישית לא הולך להצביע אתה בבחירות. אתה תצביע? אתה לא תצביע לא בבחירות. לא הולך להצביע בבחירות. כרגע אין לי מפלגה שאני יכול להצביע לה בלי שאני חושש להתאכזב. בואו נראה איזה סרטון, אני מקווה שיש לנו אותו מוכן. יש לנו אותו עורך מהטיק טוק, אם... אני אשמח. אנחנו תכף נראה... מוכן. בואו נראה סרטון של איתמר בן גביר, תגיד לי מה דעתך עליו, בטח אצלך הוא יראה את הרומת או שלא. בוא נראה את איתמר בן גביר, בבקשה. אלה אבו גוש, תמיד היו איתנו, היו נאמנים כאן למדינה, אוהבים את המדינה הזאת. בטח. אנחנו מתים על בן גביר, על המדינה שלנו, ולא רוצים... סליחה על זה, אני רוצה לנצל את זה, אנחנו רוצים את ביבי. שימשיך ויתמוך בנו. ולא את איימן עודה, שדואג לעזה, שדואג... לא התרגשת, מזה לא התרגשת. זה לא, זה, אתה מדבר על נקודה פה, נקודה שבה. אני יכול לספר לך שהרב כהנא נפגש בעצמו עם ערבים מאבו גוש. זה השאלה מה הכיוון, מה היעד, מה המגמה, לאן הוא חותר. מתי זיהית? מתי מבחינתך, ברוך מרזל, אתה אמרת לעצמך, אני ואיתמר בן גביר לא באותו עמוד. מה הייתה הנקודה? עוד לפני הבחירות הקודמות, אני מוכרח להגיד, אני הצבעתי פעם שעברה ב9 בלילה. היה קשה לי להצביע. כבר בבחירות הקודמות? בבחירות הקודמות. אני... אבל אמרתי, נותן לו צ'אנס. נותן לו צ'אנס, ברגע שהוא נכנס, והפסיקו הדיונים האידיאולוגיים, שזה היה, זה היה לב של תנועה אידיאולוגית. דיונים עד אמצע הלילה שיושבים וחושבים ומחליטים ורואים מה הדברים מחזזים. אגב, אני מכיר בבעיות שיש, אני לא רוצה שילך נגד החוק, ואני לא רוצה שיגיד דברים של גזענים. לא רוצה שיגיד דברים של גזענות, גם אני לא עובר על החוק. אני, החוק הגזענות נוצר בשבילי, עד היום לא העמיד אותי לדין על חוק הגזענות. אנחנו לא גזענים, באמת לא גזענים. אתה אומר, הפסיקו, ניתנו הרעיונות אידיאולוגיים. אבל ברגע שהפסיקו הדיונים האידיאולוגיים, והחלטות התקבלו פה אחד, והרשימה נבחרה, אמרו שיהיה ועדה, בסוף לא הייתה ועדה. עכשיו, אחרי שהייתה ביקורת, אחרי שכבר הנבחרים הריאליים נבחרו, מקימים ועדה בשביל לצאת את החובה, ככה לא בונים חומה. תגיד לי, אתם שלחתם את המכתב, הוא ביקש מכם לחכות עם המכתב עד שיגמר המסע ומתן עם הציונות הדתית. כי פשוט, אנחנו ישר הסכמנו, כי אין לנו שום כוונה לפגוע באיתמר. ברור. שום דבר להזיק לו. ברור. ואני לא הולך להילחם בו עכשיו. אני רק לא רוצה שמישהו יאכל במסעדה הזאת ויגיד... אתה אחראי. אתה נתת את הקשרות. אז עכשיו מה הוא עונה לכם על המכתב הזה? עכשיו שזה פורסם, מה הוא עונה לגבי החלטות? יש כל מיני ספינים. קודם היה ספין שזה בגלל שהתנגדנו לחיבור עם סמוטריץ', ואז מיכאל הוציא סרטון
שדווקא סמוטריץ' בנושא רם היה מצוין, ואין לו שום בעיה עם סמוטריץ'. כן, זה היה, אתה יודע בגמרא, מתוכן אתה שומע עליו. ואז הוא הוציא ספינים שבגלל איזה פעיל שהוא פגע בו. שלך או שהוא לא רוצה, כן. תאמינו לי. הדברים האישיים פה הם לא רלוונטיים. כן, כי צריך להגיד, אתם מנויים ממילא לערוץ הכנסת, ולכן אין פה עניין. זה לא רק מנויים. אני יכלתי להיות חבר כנסת, נתתי למיכל בן ארי את המקום. כשגנדי בא אליי הביתה להציע לי מקום ריאלי לכנסת, אמרתי לו, אני לא רוצה. אני לא בן אדם שלא... אגב, איתמר עצמו ישב איתי, הציע לי כל טוב של תפקידים וכספים ועזרה למוסדות שלי והכל, אמרתי לו, איתמר, יש שתי דברים שלא מעניינתי, כסף וכבוד. אני רוצה ממך אידיאולוגיה, תן לי אידיאולוגיה, אני איתך בישו במים לשם שמיים. תשמע, אני רוצה, אתה זוכר אותי שהיינו, אני עמדתי בראש תנועה שנקרא דור ההמשך, רוצה לדבר איתך על דיונים אידיאולוגיים, אני עכשיו רוצה להקשות אליך, בסדר? אנחנו היינו מתכנסים בעיר דוד, חבריי, לתנועת דור ההמשך, והיינו דנים איך לעזור להם כל מיני מאחזים, במעון, ושבות החל, ועוד כל מיני מקומות. ואתה יודע, ממש באותו מקום שאנחנו היינו דנים, ממש מול שער האשפות, באותם רגעים שאנחנו ניהלנו דיונים עמוקים לתוך הלילה, לילה אחרי לילה, תאמין לי, ודיונים עמוקים, חבל שלא הקלטנו אותם, מסעיות יצאו מהר הבית ושפכו את אדמת הער, ממש המסעיות יוצאות בכביש ליד הבית שאנחנו דנים בהם, ושפכו אותו בעמק החור למטה באזור המדרון. הקדרון, למה אני אומר לך את זה? כי איתמר בא ואומר, אולי, אם נלך רק בדיונים האידיאולוגיים האלה, אתם לא צריכים להתרומם אף פעם. הנה, אני מביא בשורה שחודרת לתוך הישראליות, אני מצליח להביא לפה הרבה מנדטים. מה אתה עונה לו על זה? אני אגיד לך, שניסו, אני... ישב רב חשוב מאוד, אחד הרבנים החשובים בציונות הדתית, ישב איתי ועם מיכאל בן ארי, שהוא היה חבר כנסת בסוף כהונתו, וניסה לשכנע אותנו למה אנחנו צריכים לחבור לבנט. תחבור, הוא מביא הרבה מנדטים, הוא כובש את הלבבות, יש לו חריזמה. ומיכאל בן ארי היה הרבה יותר דומיננטי ממני, היה חבר כנסת אז, הוא אומר לו, מה הקווים האדומים שלו? איפה זה נעצר? לבן גביר יש קווים אדומים? איפה זה נעצר? רגע. ואנחנו, מיכאל, הפסיק להיות חבר כנסת. שילם במחיר, אם היה מצטרף שם מקום 7 או 8 אצל בנט, אולי היה חבר כנסת עד היום. אבל מי אני צריך את בן ארי, חבר כנסת בלי אידיאולוגיה? יש מספיק כאלה. איתמר, לבן גביר יש קווים אדומים? אני מאוד מקווה. מאוד מקווה. איזה תשובה. מאוד מקווה. ברוך, בחיים לא הייתי מאמין שתענה לי את התשובה הזאת על איתמר בן גביר. אני מאוד מקווה, אני מתפלל, מקווה. הוא בחור מיוחד, הוא בחור עם כוחות, בחור עם יכולות אדירות. אבל כל אחד צריך איזונים. ברוך מרזל. שזה אנחנו מתחתנים, האישה מאזנת אותנו. אבא ואמא מאזנים את הילדים. כל אחד צריך איזונים. אדם שהולך לבד, סוטה בהדרך. מעניין מאוד. אני חושב שזה דרמטי הרבה יותר ממה שאנשים אחרים חושבים, מה שקורה אצלכם. לדעתי זה יקרין בגלי עדף על עוד מקומות בימין. יכול להיות שאני טועה. ברוך מרזל, מהפעילים היקרים ביותר שיש ביהודה ושומרון, ובכלל במאה ישראל. תודה רבה לך.